ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים בירתנו הנצחית, האולפן הפתוח, תוכנית נוספת כאן לפנינו. כל ענייני היום, העניינים שלכם מהבית, התורים המצולמים שלכם, ויש כל כך הרבה וכל כך המון נושאים מעניינים שאנשים שולחים מהבית, ולא רק מארצנו היפה והמיוחדת, אלא גם מרחבי העולם. נראה היום חלק מהסרטונים, המתכונת החדשה שלנו, שלשמחתנו עובדת בצורה נפלאה, עם המון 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 פניות כאן לערוץ 20. וקודם כל נועם סלע, לצידי. ערב טוב. ערב טוב, כל מה שאני אומר סלע נזכר בסלעים ואבנים וזה, להבדיל. דברים טובים. או מושעיקה בסלע, אתה יודע. אבל לפני זה, תן לי להקות במשהו קטן. כי גם אתה נתקלת באותה בעיה. אתה גם בא מהמשרד לביטחון פנים, צריך לומר, אני תמיד אזכיר לך את זה. אבל חייב לספר לכם, תראו איך משטרת ישראל, כשמדובר בחרדים, לא רק בימנים, גם בחרדים שם עליהם קצוץ. הגענתי לפה לפני כ... 45 דקות, באזור 9, אפילו קצת יותר, כבר שעה. שכונה חרדית למטה, מקור ברוך. הכניסה הרגילה שאנחנו נוסעים, אם מגיעים מצד שני ככה לכיוון ערוץ 20, משטרת ישראל החליטה לשים מחסום, יש עבודות, אתם לא עוברים. עד כאן בסדר, לגיטימי. זה קורה. קורה. אבל מה שלא קורה, שמשטרת ישראל בכל מקום אחר מדווחת שהיא שמה מחסום. אצל חרדים, סוגרים אותם, לא שואלים אותם. אני שואל את האנשים בחוץ, מה קורה? אתם יודעים מי זה? לא, החליטו לסגור. וגם אני, גם אתה נתקענו שם, הרכב ליד ישיבת רחל אימנו, איפה שזה נמצא שם. תגלה שלא. כן, אבל השוטרים הנחמדים, לא אכפת להם החרדים, הרי הם לא מעניינים אותם. סו לשם, סו לשם, אתה נוסע לשם, לחד סטרי, ומצד שני מגיעים רכבים. מה עשתה משטרת ישראל החכמה? סגרה ככה, את הכביש. כן. כולם עומדים עכשיו שעה, מעניין להם את הסבתא. למה? כי זה חרדים. אביה היקרה שלנו, תנסי לעלות את רוני, דובר משטרת ירושלים. מעניין אותי לשאול את המשטרה, תעלי אותו על הקו, בבקשה. מעניין אותי לשאול את משטרת ישראל, מדוע אתם מדברים רק מחאות של השמאל? זה לא שרק, אתם מדווחים מחאות של השמאל, ימין בכלל לא עולה על הפרק, סוגרים, פותחים, צילומי תדמית. ומדוע כשחוסמים כבישים בכל עיר בישראל, אתם מדווחים, אבל כשחוסמים לחרדים, אתם לא שואלים אותם, אתם פשוט שמים, סוגרים אותם ככה, ושיקפצו, כמו בקורונה. אז באמת אנחנו נמצאים עכשיו בימים שהם גם מתעסקים מאוד ביחס של המשטרה למגזר. האמת זה גם למגזרים מסוימים, זה גם קורה בארץ, וכמובן מה שקורה בארצות הברית. ובהחלט, לצערנו אנחנו רואים שהרבה פעמים, כשהמדינה, אני אומר בכלל המדינה, לא רק המשטרה, אבל גם המשטרה וגם המדינה בכלל, שהיא מגיעה לטפל במגזרים, אפרופו הקורונה, כולנו מכירים את מה שהיה, שהיא מגיעה לטפל במגזרים כמו החרדים, גם בערבים, גם באחרים, במיעוטים, היא פשוט משתתקת, והיא לא יודעת לעשות את העבודה, והיא לא מודיעה להם ולא מדווחת להם, ובאמת פה יש כשל שאנחנו רואים אותו לאורך זמן. אנחנו ראינו את זה גם אגב בחרדים, שהיום בדיוק בערב ראיתי איזושהי כתבה בעניין הזה. ההסברה בנושא הקורונה, למשל החרדים, דיברת על חרדים, היכולת לבוא ולהגיד מה זה הדבר הזה, איך להתמודד עם זה, זה קרה שבועיים שלושה באיחור, וזה גבה מחיר קשה, גם אוכלוסייה חרדית, אבל מכל הציבור של מדינת ישראל. באמת, יש המון המון שאלות שואלות בעניין הזה, גם החסימה, אבל החסימה היא רק סימפטום, זה רק אירוע קטן שמלמד... כן, אתה תפתח את החסימה, אתה תגלה את כל ההצפה. כן. טוב, עוד מעט אנחנו נראה גם את התורים שלכם, ונספר גם שעוד מעט יהיה איתנו גם חבר הכנסת אודי דיין, בהמשך יהיה איתנו גם הרצל חג'אג'. תוכנית עמוסה מעניינת עם גם דעות ותורים מעניינים שלכם מהבית, עוד מעט תראו. ולפני הכל דיברנו כאן על החסימה במשטרה, אביה שלנו במהירות, אצה רצה לדבר איתו. האם אתה מוכן לעלות על הקו? התשובה של רוני דובר משטרת ירושלים? לא. לא. כשיגיע תלוש המשכורת, אולי גם אנחנו נגיד לך לא. לא, אדוני רוני, אתה מקבל הרי את הכסף מאיתנו. מעם ישראל, תתחילו לפעול למען עם ישראל, גם שרים, גם חברי כנסת, גם כל האלה ש... לא, אתה מבין? לא, לא מה, לא מה, החרדים? לא. אתה יודע מה, אני גם... אני במקום החרדים עושה הפגנה מול משטרת ירושלים, ככה אתם עושים, אנחנו לא רוצים לשלם לכם משכורת. מכיוון שאני מכיר את העולם הזה, אז גם אם הוא אמר לא, והוא לא רוצה לבוא להתראיין, לפחות שייתן תגובה, יסביר מה כן, קורה. כן, לא, הוא ייתן תגובה, אני מכיר אותו, הוא יגיב, אבל הלא הזה, הצורה הזאת, לא, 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 אז גם אנחנו נגיד לכם הרבה פעמים לא, או ש... נפרסם דברים עם משטרת ישראל בלי לקחת תגובה, כי נגיד המשטרה לא רוצה להגיב. כן. זה יותר פשוט לנו. כן. טוב, חברים, בואו נפתח עם התור. למה אני פותח בעצבים תמיד? רגוע, רגוע, ירושלים, רגוע. לבוא בטוח. כולה חסמו לי את הכביש, כולה זה... כולה כמעט איחרת על המשטרה. כן, כולה מישהו צעק לקלטות מנדלבליט בדרך, הכל כזה מרגיע, הכל רגוע.
טוב, חיים גיגי, אח שקול עם טור באמת באמת חשוב. הנה. פעם רציתי לדבר איתכם בתור אח שקול על עונש מוות למחבלים. הגיע הזמן, ממש הגיע הזמן. לא ייתכן שמחבלים ישלחו חיילים צעירים לאדמה והם ימשיכו לנשום, לראות, לאכול, ללכת, והמשפחות שלהם יבואו לבקר אותם, וגם יגישו בגץ, ואז לבגץ יאשר להוריד איזה חדרון קטן. זה ממש צחוק מה זה, זה לא הרתעה. מחבל שלח חייל לאדמה, צריך גם הוא להיות איתו באדמה. זהו, לא בגץ, לא כלום. שר הביטחון, ראש של הקובעים, לא צריך בגץ בשביל זה. אח שקול, חיים גגג, בהמשך איתנו גם הרצל חג'אג' הורס שקול. אתה שומע את זה ממשפחה שהיא שקולה. אתה לא יכול להתווכח עם זה. קודם כל לא, כי יש בעולם, לפני בגץ ולפני שופטים ולפני שר ביטחון, יש מוסר, יש אמות מידה של מוסר. ויש לנו את התורה, דיברנו על זה בשבועות, רק הרגע קיבלנו את חג מתן תורה, ובתורה כתוב עין תחת עין, שן תחת שן. זאת אומרת, יש מוסר טבעי ובסיסי שבא ואומר, הקם להורגך, השכם להורגו. ואנשים שאומרים את הדבר הזה בצורה מאוד טבעית, מאוד מוסרית, והתנועה שלהם היא מאוד נכונה, הם בעצם מה הם באים ואומרים? אומרים, מי שבא להרוג אותי ולרצוח אותי ורצח מישהו, חייל, אזרח, לא משנה, צריך למות, זו הנקודה. אבל לצערי במציאות, במבחן המציאות, לא רק שזה לא קורה, גם הרבה פחות מזה לא קורה. כשאנחנו ראינו את שופטי בית המשפט העליון, את שופטת בית המשפט העליון, אני לא זוכר עכשיו את שמה, אולי יעלה לי בהמשך, פוסלת או עוצרת את צהל מלהרוס את ביתו של מחבל שערק את דביר סורק, שגר ביישוב אופרה ממנו, אני שם גדלתי כל חיי. אתה שואל את עצמך, עד איפה אנחנו מגיעים? עד איפה שופטי בגץ נכנסים ומקבלים החלטות? ויום אחרי זה עולה יורם כהן, ראש השב"כ לשעבר, שאגב לא נחשד באיזה ימניות יתר, כן? הוא נגד החלת הריבונות וזה, אבל לא משנה. הוא אומר, חבר'ה, כלי ראשון במעלה של הרתעה זה הריסת בית מחבל שרצח יהודי. זה כלי ראשון במעלה. אני כראש השב"כ יודע לבוא ולהגיד, זה מרתיע את המחבלים. השופטת היא עכשיו נהייתה מומחית לביטחון. היא לא עשתה תואר בביטחון, היא לא הייתה בחיים שלה במחסום, היא מעולם לא נלחמה מול מחבלים, אבל היא נהייתה מומחית לביטחון. אז לפני שאנחנו מדברים על עונש מוות למחבלים, בואו נהרוס להם את הבתים 24-72 שעות אחרי שהם עושים את הפיגוע. זה המינימום, בואו נסכים שזה המינימום. כן. אז גם זה לא קורה במדינת טוב, הזה. אני קודם כל רוצה לומר על מה שאמרת, קם להורגך, זה נכון. זה בדיוק כמו שכתוב, שזו המדינה שלנו, רק אף אחד לא עושה שום דבר. צריכים אישור מארצות הברית שזאת המדינה שלנו. הקם להורגך, לצערי, לחיילי צהל, מהר להביא עורך דין. כן. כי אתה לא יכול לעשות שום דבר, נכנסים בך, דופקים אותך, ואנחנו מכירים את כל הסיפורים מסביב. זה אחד. דבר שני, עונש מוות למחבלים הוא חשוב. אני לא יודע אם הוא זה שמרתיע, אתה יודע? כי הם באים למות. ההרתעה היא לקחת את כל המשפחה שלו ולגרש מכאן. זו הרתעה. לא חוזרים לארץ. לוקחים אותם ומגרשים אותם. הדיון נקודה. הדיון הזה באמת עלה במערכת הביטחון לא פעם, ויש איזה חילוקי דעות שאומרים, זה כן מרתיע, זה לא מרתיע, ואתה צודק, יש מחבלים שיוצאים, כל האלה עם המכוניות שבאים זה, או באים של לתקור חיילים בטרמפיאדות, ודאי שהם באים למות, אז בעצם את מי אתה מרתיע. אבל הנקודה שאתה העלית עכשיו, ואני אישית עסקתי בה שהיינו במשרד החוץ עם ארגון אלמגור לדעתי, לגרש את המשפחה של המחבל, אפילו כן. בתוך הארץ, מחברון לצורך העניין לג'נין, זה מהפכה. רק עוד נקודה אחת, זה מצחיק אותי לשמוע שדנו בזה משרד הביטחון, משרד החוץ. בואו ניקח משרד הביטחון שנתיים אחרונות. ליברמן, יעלון, או הפוך, יעלון, ליברמן, בנט, גנץ. טוב, מגנץ. מה זה דנו במשרד הביטחון? כל אחד בא עם השיגעון שלו, אי אפשר לדון בכלום. מגנץ אני... ארץ ישראל. טוב, מגנץ אני אישית לא... לפני שאנחנו עוד נצא להפסקה, בואו נספיק עוד טור אחד של אבי סעדיה מחולון. אבי סעדיה, שים לב למשפט של השופטת מרגולין נגד שמעוני. מי זו מרגולין בעצם? היא עבדה עם ליאת בן ארי בפרקליטות, היא התמנתה לשופטת בהמלצה של בן ארי, והיא לפי הוראות של בן ארי שפטה אותו על סיכול אוהד. צריך להבין שזה לא סתם שהיא שפטה אותו על זה, פשוט הם עשו הכנה למשפט ביבי על סיקור רועד. מה דעתכם? תודה. איך תופרים תיקים? משלימים את זה, עושים. מפילים בתיק של שמעוני משהו שבכלל שם לא... לא קשור. לא קשור. מביאים שם גם בכלל ההחלפה של השופטים שם וכל הסבב הזה כדי שיהיה מישהו מקורב שיכול להעביר את ההוראות שהוא מקבל לכאורה מלמעלה.
מכניסים שם סיקור רועד, כדי שיוכלו לבוא עם נתניהו, מתקדים. מה דעתנו? דעתנו שגם אם בן אדם עומד על הרצפה והם רוצים עכשיו להרשיע אותו, אז הם פשוט הופכים את הרצפה בצורה כזאת, ויוצרים תקדים משפטי שלא היה מעולם של סיקור רועד, ובמקרה יש ראש עיר, היחיד אגב, ראש העיר היחיד שהתעסק עם מקומונים, ברור שראשי הערים לא מדברים. לא, כן. לא, אין, מה אין. זה לא? הם משלמים. לא, ברור. בוא נשים את הדברים על השולחן. ראשי הערים, אני יודע אם אני מידיע, כן? אני בא מהמקומות האלה. ראשי הערים בישראל משלמים כסף עבור כתבות במקומונים. אז אם שימונים... שוב, מי שלא מבין, ראשי הערים בישראל משלמים כסף עבור ידיעות במקומונים, משלמים הרבה כסף, לידיעתך ראש הממשלה בנימין נתניהו, תביא אותם לעדות. הם משלמים. אז זה בדיוק הוא שאמרתי. אם שימוני, אם המציאו את הסיקור האוהד ותפרו את זה על שימוני בשביל להביא את זה לנתניהו, אגב לא מתייחס לשימוני, לשאר השמות, זה לא שייך. שייך לנושא של סיקור אוהד. כל ראשי הערים בישראל, לדורותיהם אחורה, צריכים כולם לשבת בכלא. כל ראשי הערים. ולא כל שכן, כל חברי הכנסת, כולל יאיר לפיד, כולל אופר שלח, כולל הבחור מראש העין, שכחתי את שמו שהיה עם נוני בפגישות, כל האנשים האלה, כל הפוליטיקאים בישראל גם צריכים לשבת בכלא. ולכן מה דעתנו? דעתנו שיוצרים פה תקדים שלא היה ולא נברא. דעתנו שכל המשפטנים הבכירים בעולם יגידו שזה אסון לדמוקרטיה שיכניסו על סיקור רועד לכלא. ודעתנו שאנחנו מתפללים חזק של השופטים עכשיו שיושבים בבית המשפט המחוזי בצלח הדין, יהיה שכל לבוא ולהבין, דבר כזה לא היה ולא נברא, ולא יקום ולא יהיה. לא יקום ולא יהיה, מה שכן יקום, זאת תהיה לנו הפסקה כרגע, ואנחנו מיד מיד נשוב עם חבר הכנסת עוזי דיין. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, התוכנית שלנו כאן בירושלים בירתנו. נועם, מצטרף אלינו חבר הכנסת עוזי דיין, שאני חייב להגיד לך, תמיד בתפיסת עולמי, אלה שנכנסים מהסוף, בלי רעש, בלי לובי, בלי קומבינות, זה אלה שמעריכים אותם באמת. נכון. זה לא אומר שאני לא אתחיל לחבוט אחר כך. אני אבוא לפה כל יום בו. מוזמן? קודם כל מוזמן תמיד, אתם יודעים. האמת שבעניין הזה יש לי שאלה שחשבתי עליה כך בדרך, שאמרו לי שחבר הכנסת עוזי דיין יגיע לאולפן, אז אנשים מסתכלים עליך עכשיו, הצופים שלנו בבית, ואומרים, הבן אדם היה אלוף בצהל, לפני כן מפקד סיירת מטכ"ל, אלוף בצהל, בדיוק ראינו אותך עם כל הסיכומים של מלחמת לבנון, שהיית בתקופת הנסיגה, ואחר כך היית יושב ראש מפעל הפיס. איך, מה מניע אותך להגיע מהמקום הבאמת, אני חושב, המאוד מכובד שהיית להיות, חבר כנסת, שאתה יודע, אנשים אומרים לך, מי זה בספסלים האחורים של הליכוד? אנשים צעירים שמתחילים את דרכם. אתה לא בדיוק עונה על ההגדרה, זה נראה על פניו קצת משונה, או זה מפתיע, בוא נגיד ככה, זה לא טריוויאלי. עשיתי מה שעשיתי, צבא, מועצה לביטחון לאומי, יועץ הביטחון לאומי בשתי ממשלות, הייתי בפיס 7 שנים מאוד מעניינות, זה לפי התקנון 7 שנים, בס. ועכשיו הייתי צריך להחליט מה אני עושה, כיוון שיש דברים שאני רוצה לקדם אותם, החלטתי שזו הפלטפורמה הטובה ביותר, וגם אני ממש כבר כמה, אני היום האיש ביטחון הכי ותיק בליכוד, יותר מ-12 שנה. אני חייב לספר לכם, חייב לספר לך סיפור קטן. נפגשנו בלאומיאדה, ממש לפני הבחירות, זה לא קשור ככה לתוכנית, אבל אני חייב לספר את זה. זה היה בעולם אחר, לפני עולם. האמת זה מאוד קשור, האמת זה מאוד קשור, אני אעשה לכם את הקשר. ישבנו שם ובשבת ביקשו מאיתנו לדבר שם להרצות, עליתי לבמה ואני רואה רמקול. אני אומר להם, אני מקווה שאתה נזכר עכשיו, אני אומר להם שם לכולם, אני ברמקול לא מדבר בשבת, זה נכון שאין לי כיפה על הראש, אני לא מחתי אחרים, לא מדבר. אבל אומרים לי, זה קשר, מכון צומת, תסתכל כתוב, אני מסתכל למה, אתה באמת מכון צומת? שאלתי פה, שם זה. קשר. דיברתי. עכשיו, כל השבת, הוא זה דיין עם כיפה על הראש. נכון או לא נכון? כן, אבל זה, אני לא הולך כל הזמן. בסדר, עכשיו נדבר על שבת. זה היה אירוע מתפקד. כן, כן, וגם לא הסכים לדבר בה. אומר, אני במיקרופון לא מדבר. אחר כך, קטי שטרית, גם כן, אותו דבר. שומרים שבת, או אכפת להם מהשבת. וכשאני שומע סיפורים, ציונות דתית, ימינה, שמאלה, יש בליכוד. יש בליכוד, אנשים אחד אחרי השני. תקן אותי אם אני טועה. אין שום הצדקה לכל כך הרבה מפלגות. אין הצדקה, יסלחו לי כל חבריי למפלגות דתיות. צריך מעט מפלגות שמייצגות את הסך הכל דעות של העם, ולא כל מיני שברי מפלגות, כולנו יוצאים איזה נפסדים, ובסופו של דבר, מה הבעיה להיות דתי מה שקוראים בליכוד, או דתי במפלגה אבל, אחרת? אבל אתה כאיש המחנה הלאומי, בייחוד בתקופה כזאת, היית רוצה לראות את ימינה כחלק מהממשלה? מאוד.
מאוד. ומה לדעתך גרם לזה שהם לא בפנים? אני חושד שמה שגרם לזה, זה, אתה יודע, איך, אומרים, איך גבר ישראלי מתאבד, אתה יודע? קופץ מהאגו ל-IQ. אני חושב, לכולם יש IQ מצוין. אני חושב שהיה פה יותר מדי אגו, וחישוב שלם מי יקבל בדיוק מה, ואני חושב שימינה עשתה בדבר הזה שגיאה, ועוד לא מאוחר לשנות את זה, דווקא בגלל היעדים שעומדים לפנינו. האתגרים. כן, היעדים. מה אתה עונה לאלה שתוקפים מימין על נושא של הריבונות? ראינו גם היום את כל הוויכוחים, את כל ה... תראה, זה לא דבר שאין איתו שום בעיות, אבל צריך לעשות איזו הפרדה בין עיקר ותפל. יש לנו באמת הזדמנות היסטורית. למה היסטורית? כי סוף סוף יש תוכנית שלא נותנת לפלסטינים להגיד על כל דבר לא, ואחר כך לך תסתדר איתם. לא רוצים, לא צריך, לא נחכה לכם. גם ככה הם הרגו את מה שקראו תהליך השלום, עושים ממנו התהליך עליו השלום. יש לנו בית ידידותי בוושינגטון, אני לא יודע לכמה זמן, אבל עם תוכנית שאנחנו, אם אנחנו נוציא ממנה אפילו רק את הדברים שנותנים לנו לתמורה, בקעת הירדן, במובן הרחב של המילה, ביסוס של ההתיישבות העברית עוד לפני שמתווכחים בדיוק לא, הבעיה, אם יבנו או לא יבנו. הבעיה היא לא בקטע של נותנים לנו. מה, אנחנו צריכים שיתנו לנו? בדבר הזה כן. למה? בגלל שצריך לזה גם איזשהו רמה של תמיכה בינלאומית. עכשיו, אנחנו למה? יכולים... לא, לא, אנחנו יכולים גם בלי זה. תראה, כמו שהקמנו את מדינת ישראל, נתנו לנו. היו דברים שנתנו לנו, היה ויכוח על תוכנית החלוקה, ויכוח על ההכרה באום. זה לא שאנחנו נותנים לנו ואנחנו מחכים כל הזמן בשביל לקבל. וזה אני מצדיק אותך 100%. אבל יש פה הזדמנות. פשוט אמריקאים באים ושברו את ה... סיסטמה שזה 20 שנה הלכו בה, שאנחנו מציעים עוד ועוד ועוד. אבל מחר יכול לנסיע אחר ולהחליט אחרת. נכון, אבל עכשיו אנחנו... הדבר הזה הוא בידינו. האם הוא מושלם? לא, הוא לא מושלם. אבל מדברים על זה שמיד לאחר החלת החוק, ובעצם אימוץ תוכנית המאה של דונלד טראמפ, יהיו לא מעט יישובים שבעצם הקו, הטבע הנוכחית שלהם, היא זו שתישאר ותהיה הקפאה, דה פקטו, כמו שהיה בתקופת אובמה. האם זה דבר שאתה כאיש המחנה הלאומי יכול להזדהות? לא, זה לא תקופת אובמה. אני מבין מה שאתה אומר, ויש בו אמת. אבל אני חוזר למה שבועז אמר. אתה יודע, בן גוריון, שהקים את המדינה, היו ויכוחים עם תוכניות כאלה ואחרות, אמר פעם, ביקשנו את המקסימום, נתנו לנו את המינימום, זה שהסכמנו לקבל את המינימום, לא אומר שוויתרנו על מטר אחד מהמקסימום. אותו דבר כאן. גם אם אנחנו לוקחים קודם כל את מה שכן נותנים, ומשנים את התמונה הזאת, ונגיד שיהיו יישובים, זאת נקודה נכונה. אסור רק ליצור מצב שדברים אסטרטגיים אין לנו. לדוגמה, בקעת הירדן לכל האורך, כולל מדבר יהודה, לכל הרוחב, כולל ציר אלון וכו'. במקומות שיהיה קשה, אנחנו נדע, לדעתי, לקבל את מה שנותנים, ולקבוע קביעות בשטח אחר כך שאנחנו קובעים אותם. אתה בעצם אומר, בוא ניקח כרגע את מה שיש, ועם הדברים הפחות... בוא ניקח את הגזרים, ועם המקלות נסתדר אחרי זה. יש קונצנזוס ישראלי, זה גם לא דבר מובן מאליו. היום הייתי בתוכנית של רזי ברקאי, עם איזה מישהו שהסביר, הוא שואל אותו, רגע, בקעת הירדן מקובל עליך שהוא בריבונות ישראלית? אמר, לא, סידורי ביטחון. לא, איפה הם חיים בסרט. אנחנו נמצאים במצב שאנחנו יכולים, על הרוב של זה יש בכלל קונצנזוס. נגיד, בקעת הירדן, גוש עציון, לא מדבר על, רק על ירושלים כמובן, אריאל, מעלה אדומים. מישהו יגיד לו, זה לא בארץ? לא. עכשיו, זה הכל מה שאנחנו רוצים? לא, אבל זו התחלה אבל טובה. אבל אתה מבין מה ההשלכות של ניתוק אם אנחנו לוקחים את דרום הר חברון? תותניאל, נגועות. מי אמר שזה מתנתק? תראה, המפות שמפורסמות כרגע מדברות על ניתוק של קריית ארבע מירושלים. המפות אם נניח שזה נכון. לא סופיות. אני שואל אותך, חבר הכנסת דיין, אם נניח שזה נכון, מה זה המילה נכון? אם נניח שאלו המפות. המילה שהמפה היא כזאת. אנחנו הקמנו את מדינת ישראל, ואנחנו לא מספחים כלום, כי זה הכל במילא מדינה ומולדת שלנו. ואנחנו לא חיים לפי זה מפה שמישהו עשה. עכשיו, אני לא רוצה להדליק עכשיו אש ולהגיד אנחנו צורבים וזה. אני אומר, לא, דרכי נועה, אנחנו קומדים את מה שנותנים, ואנחנו קובעים אחר כך בשטח את הדברים האחרים.
טוב, בדרכי נועם אני תמיד אוהב, אבל זה פה צריך גם תחבולות. השאלה למה הלכתי לפוליטיק, אחת הסיבות זה 2048. אתם יודעים מה יהיה פה ב-2048? כמעט 20 מיליון אזרחים. חשבתי אהרון ברק, ראש הממשלה, אתה רוצה להגיד. לא, כמעט 20 מיליון. זה מה שאתם עושים, כאילו, לשם אנחנו הולכים. כמעט 20 מיליון אזרחים. מהם 15 מיליון יהודים. השאלה איזה אזרחים? כי פותחים לנו את הגבול מלבנון. רגע, רגע. ובאים מסתננים, מדינת כל אזרחיה, זה מה שיהיה כאן. אתה יודע, לא, מה שיש בישראל שטוב... אתה אופטימי מדי ומחייך, זה כיף, אבל זה לא הכיוון. בועז, ודאי שכן הכיוון. בישראל אתה יהודי, תסתכל, בישראל אתה יהודי בכל מצב, אתה לא נהיה משהו אחר. הגבולות בידינו לשמור. כמו שעשינו גדר לאורך הגבול המצרי, שאני הייתי בעד ממש מההתחלה, אז גם בלבנון יש גדר, ואפשר לדאוג שלא ייכנסו, אפשר לטפל במאגרים וכולי הזרים. אנחנו נהיה כמעט 15 מיליון יהודים. זה אומר שאנחנו נהיה יותר יהודים ממה שיש היום בכל מקום בעולם. ובכל מקום בעולם, ואני הייתי במקומות האלה, שאתה אומר, מי יישב סביב שולחן הסדר עוד 5 שנים? איזה שפה הנכד שלך ידבר? היהודים לא יודעים להגיד. פה אנחנו יודעים. דבר עברית, והוא יישב סביב שולחן הסדר. ולכן אנחנו צריכים כבר לשים את התשתית, וזה מתחבר, למשל, כל השדרה, כל ביקת הירדן, מהגולן עד אילת, צריכה רכבת, צריכה. יכול להיות שאנחנו נהיה 6,000 מי שיש היום ביקת הירדן, צריך פי עשרה בתור התחלה. בכל ביקת הירדן אין אף מלון, אין אף מסעדה, חוץ מקפה קפה ב... צומת הביקה שהיא מאוד... צומת פצל. מה יש בשומרון? צומת פצל. ממש. נכון. גם בשומרון, אני בעתיד לפני כמה זמן, 140 רבנים מכל העולם ביקור בשומרון. כן, אבל עדיין... ובשביל למצוא להם מקום לאכול, צריך ללכת... אבל תסכים איתי שאם היינו בונים ב-20 השנים האחרונות, סתם אני זורק עכשיו תקופה, אני יודע, 100,000 יחידות דיור, 150, יש שם מקום הרי למיליון גם. מחירי הדירות בארץ היו יורדים, לא היה צריך את כל הפלופ הזה של המחיר למשתכן. אני מסכים, יותר מזה. אבל הכל אנחנו מסכימים, וממשלת הדגים לא עושה שום דבר. לא, לא, זה לא... אתה נכנסת, אמנם אתה לא היית שייך לכל הזה, אבל... אנחנו נדאג שהדגים יהיו קרישים. חבר הכנסת דן, איך אתה... בסוף, אנחנו ראינו היום את ראשי... דרך אגב, זה גם... שמעתי נימוק ממש הזוי, שאיך אנחנו עכשיו נעסוק בסיפוח מה שהם קוראים. זאת אומרת, בהחלת ריבונות, החלת החוק, המשפט והמנהל הישראלי, וזה יעלה כסף וזה יהיה חשבון דברים אחרים. כל הדברים האלה שנאמרו, להפך, זה מפתח את הארץ, נותן עוד מקומות מגורים, עוד מקומות עבודה. זה לא אחד מול השני, כאילו, או נעשה החלת ריבונות, אבל לא יהיה לנו אז כסף לדברים אחרים. איך אתה מסביר? בסוף היום היו ראשי המועצות אצל ראש הממשלה, והביאו חשש אמיתי. אני מחזיק גם ישראל גנץ, יוסי דגן, אחרים, חייני כמובן. כל ראשי המועצות הם הנציגים שלנו בשטח, מכירים את השטח מעולה, הם חיים את זה יום-יום, חיים את התושבים. מה, החשש שלהם הוא פייק, הוא מזויף? לא, החשש שלהם הוא מוצדק. הם בודים דברים מליבם? איך מסבירים? החשש שלהם הוא מוצדק. לך דוגמאות פשוטות, הרכסים ששולטים על בקעת הירדן, ציר 5, ציר 60 או איזושהי חלופה לזה. כל הדברים האסטרטגיים, הריבל, הגריזים. קבר יוסף? בקיצור, יש. לא, קבר יוסף הוא מקום חשוב, אבל הוא לא מקום אסטרטגי במובן הלאומי. כשאני הייתי ראש אג"ת והלכנו לשחות עם הפלסטינים, עשינו מפה. שנקרא מפת האינטרסים... אני אישית כאדם מאמין חושב שקבר יוסף הוא מקום אסטרטגי. מפת האינטרסים הישראלים. והיא, מה זה כולל את כל מה ששולט, כל השטח ששולט על שפלת החוף. עכשיו, הם עושים מאבק בתוך המאבק הזה, ואומרים, אל תשכחו. אל תשכחו את 5, ואל תשכחו את החיבור פה, ואל תשכחו עד כדי האדמות החלקות של מבואות יריחו. אתה רוצה לדלרת לפסים, הייתי לו פיקוד מרכז, אני מכיר את כל המקומות האלה. זה הדברים, המאבק הזה הוא מאבק חשוב. ראש הממשלה, הוא יש לו את האמריקאים צד אחד, ויש לו גם גורמים אחרים, ויש את הממשלת אחדות, ויש גם אותם. במידה מסוימת הם לא עושים דבר שלילי, כי מבחינת המסע ומתן שלנו והעמדות מול האמריקאים, זה לא כל כך נורא שיש לנו את האנשים שלנו שמזכירים גם את המטר הזה. בסופו של דבר, אם נשכיל, לקחת את כל מה שאפשר ולהמשיך לגדול מכאן, זאת המולדת שלנו. חבר הכנסת עוזי דיין, תודה רבה. תודה רבה. מקום 10 לפחות.
כן, האיש עובד. וכל פעם שמתקשרים אליו הוא עונה, וכל פעם שמזמינים אותו הוא בא. אין חוכמות, אין... לא דג רגיל. זה... יש לו רקע שלא לכל אחד יש. הוא דג פורל, הוא שוחה הפוך מהזרם. הזרם של הדגים בפריום הנקודי. פורל אוכלים אותו בסוף. אוכלים את כולכם בסוף. בגץ אוכל את כולכם. רק שלא תהיה מדוזה. מסדת בגץ. חכה, חכה. טוב, תודה רבה. אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד, מיד, נמשיך. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים לתוכנית שלנו, עם התורים שלכם והאורחים שלנו, הכל ביחד, הרצל חדד, שזה כבר לא אורח, זה משפחה. זה באמת משפחה. אנחנו משפחה, קודם כל, כל עם ישראל זה משפחה, יש כאלה שעוד לא יודעים את זה, אבל אנחנו כבר אפשר להגיד באמת משפחה. נכון. ואפילו משפחה קרובה, אני חייב לומר לך שאני נפעם כל הזמן מהפעילות שלכם, כי יכולתם, אמרתי את זה כבר פה פעם אחת, יכולתם להתכנס באבל האישי שלכם, על שיר זכרה לברכה, ואנחנו עם הצרות שלנו שיעזבו אותנו בשקט, אבל במקום זה אתם נלחמים ונלחמים, וכל רגע הפגנה אחרת, ונלחמים על הכל, על הכל מהכל, על ארץ ישראל. בואו נשים את הדברים על השולחן. אני חושב שמה שמניע אתכם, תתקן אותי אם אני טועה, ברשותך, זה בעצם אתם חוויתם את האסון הכי נורא שיכול להיות, מאירוע טרור בסוף, ויש פה מאבק בין טרוריסטים לבין מדינת ישראל, ואתם... נלחמים על זה שלא יהיה עוד פעם את הדברים האלה ושלא יהיה. כמה שיותר למנוע, או בעצם אתם חלק מהמלחמה, חלק מהקרב עכשיו. אני אתקן אותך. יש פה מאבק קשה מאוד בין טרוריסטים לאזרחי ישראל, לא למדינת ישראל. מדינת ישראל לצערי משתפת פעולה עם הטרור בזמן האחרון. אנחנו רואים את זה ב-800 מיליון שקלים שהיא מתעקשת להעביר לרשות הפלסטינית. כהלוואה וכאילו... יש את הקמפיין שלכם, יש לנו את התמונה עם ה-800 מיליון. בכאילו הלוואה, וכולם יודעים שזה מענק ואין סיכוי שהם יחזירו את זה. אתה רואה, הם אומרים לך שמנתקים איתנו קשר, וישראל מתעקשת לתת להם כסף. יש להם הכנסות יותר משנה שעברה לרשות הפלסטינית מיליארד ורבע שקל, וישראל רוצה לתת להם כסף, כאילו אין להם כסף. הרשות לוקחת כסף ומעבירה לאשף, שזה הגוף החיצוני שלה. כל מאות מיליוני שקלים, וישראל מעבירה להם כסף. אנחנו פשוט, תשמע, אנחנו רואים שהולכים עכשיו לעסקה לשחרור של מאות מחבלים הם רוצים לשחרר. תשמע, המחבלים האלה ירצחו, את מי הם ירצחו? יכולים גם אותי, אפילו שנרצחה לי בת אחת, יש לי עוד ילדות, אבל את אזרחי ישראל. מחר הם ישוחררו והם ירצחו שוב ושוב. על איזה עסקה אתה מדבר? העסקה שעכשיו יושבים עם מצרים ונתניהו, והממשלה עושה הכל כדי מחר, ביום חמישי יש הפגנה בכיכר פריז. והם עושים הכל במשכים. גם את ההלוואה של ה-800 מיליון שקלים, מה שלא עשינו, וגם היה דיון בבגץ, ביקשנו דרך בגץ את הנתונים של ההלוואה. הם מסתירים, הם מתביישים. אתה מזכיר לי את בגץ, אני רוצה רגע, התוכנית פה בנויה לטורים של אנשים מהבית. יורם וקנין, צופה שלנו קבוע, שהוא משוודיה, שלח אלינו טור. איך לא, בנושא בגץ, עד שוודיה בגץ. בגץ רוצה לשלוט בכל העולם, לא רק בישראל, אבל מתחילים מפה. נתפוס את הלב של העולם ודרכו להשתלט על כולם. הנה יורם וקנין משוודיה. ערב טוב לכל עם ישראל, לאולפן הפתוח. רציתי להגיד רק שזה כבר רואים בבירור שהתוכנית של בגץ הייתה לשלוח את גנץ, להתחבר לנתניהו, כי הם הבינו שזאת הדרך היחידה של השמאל לקחת את השלטון, אמנם עם שנה וחצי, עיכוב, אבל זאת הדרך, זאת הדרך היחידה, והיא מצליחה להם. תשמע, יורם וקנין מדבר על, בעקיפין, על ה, על ה, ככה אני גם רואה את זה, של תפירת תיקים, וניסיון, אתה לא מצליח לנצח אותו תקופה ארוכה, אתה הולך במקומות אחרים, ניסו, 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 בסוף הצליח להם עוד לא עלה, או לא הצליח להם עוד להוציא אותו מהמשוואה, אבל זה הסיפור, אבל גם אתה, כל מקום שאתם נוגעים בו, בסופו של דבר בקצה יש את בגץ. בגץ ובגץ ובגץ ובגץ, וזה חוזר על עצמו. כל הזמן. יש את בגץ, הוא הקודקוד, הרבה פעמים, הוא בעצם מבצע הרבה דברים, אנחנו מרגישים את זה בכל הזמן שמנסים לקרסם, בהריסות בתים ובכל דבר שיכול להרתיע את המחבל הבא. הם ממש, הם הרבה ממצאים כבר הצליחו לבטל לגמרי, כמו גירוש משפחות, שלילת תושבות, הם הצליחו לחסל, אבל בגץ לא לבד. יש המון ארגוני שמאל פה, שהמדינה שלנו מאפשרת להם לפעול פה, של האיחוד האירופי, של מדינות אירופה, שמכניסים לפה מאות מיליוני שקלים בשנה,
והם עותרים על כל דבר. תראה, יש להם כל יום, לפעמים 3-4 דיונים בבגץ, אתה לא מאמין, אנחנו הולכים לשם, מתברר שיש 3-4 דיונים באותו יום, שכל מיני ארגוני שמאל או מדינות או שוויץ שמממן את דברים כאלה. והם כולם מחוברים. זה ממש, אני רואה את זה כמו תמנון עם זרועות, שהקרן החדשה פשוט הכניסה פה לכל מיני כיוונים. אבל למה שאתם בעצם לא תשתמשו? הרי הם יש להם שיטה. יש להם שיטה, כמו שתיארת הרגע. השיטה שלהם זה לבוא ולהגיד, אנחנו, יש לנו בעיות להביא את זה בדרך המלך, אנחנו נלך לבגץ, וכל יום 4-5 עתירות כמו שאתה מתאר, וזה באמת המציאות. אבל א', יש להם שיתוף פעולה בבגץ, אותנו זורקים מהמדרגות. אז זאת השאלה, אתם עותרים לבגץ? פעם ראשונה שעתרנו עכשיו לבגץ, זה היה ל-800 מיליון שקל האלה, פתאום בגץ לא מתערב, שמו 3 שופטים שמרניים, את 3 הכי שמרניים, שהם לא מתערבים בענייני מדינה, והמליצו לנו למשוך את העתירה. אפילו שהמדינה הביאה, איך אומרים, איזה סעיף קיקיוני של עזרה דרך אשראי למדינות בחוץ לארץ, דרכו העבירו, רוצים להעביר את ה-800 מיליון. הם לא מתערבים פתאום, אבל עמותות שמאל שעותרות, קודם כל נותנים להם דיונים מהיום ליום, אותנו דחו כמה שהם יכלו. לנו במקרה הזה נתנו, אמרו למשוך, אז לא השיתו עלינו זה, אבל הרבה פעמים על עמותות ימין משיתים דמי, איך קוראים לזה? כסף. עליהם לא נותנים בחיים. אתה מבין? הם פשוט, יש להם יד, יש להם יד במחלקת בגצים, מקדמים להם, אומרים להם מתי להגיש את העתירות, הם יודעים מתי התורן הנכון נמצא במקום הנכון. יש פה רשת... אני רוצה להספיק איתך עוד נקודה אחת שחשובה, דיברו עליה כבר היום, אני חושב שגם כאן בערוץ 20, תוכנית מוקדמת או בצהריים, אבל הנושא הזה של צחוק שעושים מחיילנו. לא שחוששים לבוא רק ולרצוח אותם ופיגועי דריסה, תסתכל איך מתייחסים לחיילים שלנו, תראו את הסרטון המטורף הזה שאני מניח שאולי כבר ראיתם, אבל בואו נראה את זה שוב. טוב, ויש עוד קטע אחד קצר, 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 אם הוא מוכן, תשימו לנו אותו עם הסרטון מהכביש, איך מורידים את הג'יפ של חיילנו מהכביש. לא יאמן, בארץ ישראל, כאן בארץ שלנו. יש לנו את זה? לא, זה מישהו אחר. טוב, עוד מעט, עוד מעט. כנראה הורידו לנו גם את הסרטון מה... אבל הסרטון הזה מוכר של ג'יפ שנוסע על הכביש. כבר אתמול ראיתי אותו, וגם צייצתי עליו. הבדואים עושים לו, אדוני, הצידה. תעף הצידה. תשמע, וזה לדעתי הוא מפקד פלוגה או משהו, זה לא איזה חייל פשוט. הבעיה שלנו, אני רואה את זה ככה, תראה, אני אב שקול לחיילת. אבל אני רואה את זה בהרבה מקומות. החיילים מורתעים, מסורסים, ואין לי טענות לחיילים האלה, לא ברמות האלה, יש לי לרמות הגבוהות יותר, שהכניסו לפה את הקרנות שכבר 20 שנה מחנכים את חיילי צה"ל להכיל, שנותנים זכויות והגנה משפטית לבדואים או למחבלים או לפושעים, אתה מבין? והחיילים שלנו פשוט מורתעים, מפחידים אותם עם בדי דין בינלאומיים, וזה מה שאתה רוצה. אני חייב להגיד שהסרטון הזה, הסרטון הזה הוא עוד קלון לצה"ל בכלל. קראו את הסרטון בינתיים, כי יש לנו אותו. וגם לאלוף פיקוד דרום, שמכירים את הבעיה, יש פה אגב שילוב בין משטרה לצבא, זאת אומרת, יש פה עבודה... על המסך, על המסך. יותר גבוה, זה לא פיקוד דרום, זה הרבה יותר גבוה. של המחוז... זה עוד פעם לא זה, חברים, זה מה שהיה קודם, אבל בסדר, תורידו. יש פה עבודה של המחוז הדרומי, ויש פה עבודה של אלוף פיקוד דרום, שצריך לבוא ולהגיד, חבר'ה, בן אדם שמדבר ככה לחייל צה"ל, או דוחף אותו, כמו שראינו בסרטון, לא רואים את זה עכשיו, אבל בסרטון דוחף אותו מהכביש. רואים, רואים, רואים. צריך להפעיל כוח בצורה, הנה, רואים. חבר'ה, בואו, אני חייב להגיד לכם את זה ולסכם את הדיונון הקטן והקצר הזה. יש כאן תגובה ארוכה, זה כתוב בכתב קטן של המשטרה, של דובר צה"ל.
תאמינו לי, בלה. לא רוצה לקרוא את התגובה. בלה, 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 בלה. לא רוצה לתגור את התגובה, כי אתם, המשטרה בכלל לא שייכת פה לצהל, צהל. מעקיפים זה שייכת. לא, לא, אל תארו את התגובה שלהם, לא, לא מגיע להם, ואני אסביר לכם למה. כי כל שני וחמישי, אני אומר את זה לקונטרול, שיש את התגובה מוכנה על המסך, אל תעלו. כי כל שני וחמישי, הם מוכרים לנו את אותו לוקש, ומעיפים חיילים, בפעם הבאה זה יהיה ג'יפ הפוך. אבל זה לא רק זה. אדון צהל היקר, אדון כוכבי היקר, אנחנו נותנים לך מחמאות, אבל כשלא מגיע, לא מגיע. כשקורה כזה סיפור, עם הג'יפ הזה, ראשון בטור, נכנסים עם נגמשים לתוך הכפר, ועושים להם סדר שבחיים לא עשו להם. שהם לא יעזו להתקרב. לא יעזו, ואני נזכר כשהיינו בלבנון, לפני הרבה שנים. אבל זה לא השתנה העולם, זה רק אנחנו משנים אותו. נגמש היה עובר בתוך לבנון, הם היו זזים, כי הישראלים הגיעו. הג'ש, הצבא הישראלי הגיע, הרתעה. פה בארץ נוסע ג'יפ שבפנים יש חיילים עם נשק, והם צוחקים עליו. אני כבר לא מדבר על הכללות הביזיונות האלה, ואני ברוך השם שאני לא חייל היום כי הייתי עצור. ברוך השם שאני לא חייל היום כי הייתי עצור. אני לא הייתי שותק שם. אני אומר, כל אזרח ישראלי צריך לראות את החייל הזה, ואמרו שהוא דרוזי וזה, זה לא משנה, זה ילדים שלנו. כל אחד, אזרח ישראלי צריך לראות פה את הילד שלו, איך משפילים אותו. ושוב פעם, אין לי שום טענות לחיילים האלה, כי הם לא אשמים, הם מורתעים מלמעלה. אין להם הגנה מלמעלה, אף אחד. אם הוא יירה, כמו שאמר בועז, אבל זה נושא של הרתעה. נכון. אם אותם בדואים היו יודעים שיפעילו נגדם כוח לא סביר באותה נקודת זמן, נכון. אז כנראה הם לא היו עושים את זה. ואם הם באים ומקללים ודוחפים ומורידים מג'יפ, כנראה שהם לא מפחדים. ראינו את זה בעבר עם האימי, תמימי, המחבלת הזאת, איך שהיא מתקרבת לחיילים. אנחנו רואים אותם בהר הבית, איך הם מתקרבים שם על השוטרים. אין הרתעה. כן, חנה יפה כותבת, אביב כוכב ונדבקת מאיזנקוט. יש שם מכה, לא, הנגיף, הנגיף הפחדני, שהוא לא כמו הקורונה שאפשר למגר, אבל הוא מדבק. משום מה זה עובר מאחד לשני. מוד. אתה יודע מה? אתה יודע מה? נגיד את זה ככה, ממש לסיום, כי אנחנו צריכים לצאת להפסקה. נגיד את זה לסיום. צהל לא מגבה את חייליו, נקודה. נכון. זו השורה התחתונה. נכון. לא מגבה את החיילים. חיילים מורתיים. הרצל חג'אג', תודה רבה. תודה לכם. אנחנו מן הסתם עוד ניפגש כאן באולפן הפתוח. הפסקה קלה, ומיד אנחנו חוזרים לתורים שלכם ברצף. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, מגיב כאן, שולח לי בהודעה פרטית, משה פלד, משה מוסה פלד, מי שהיה שר לשעבר, הוא כותב ככה, סיפור של, גם עד היום, בהתנדבות בצבא, וטנקים, והכל, מכירים את ה... לכתוב בגוגל, משה פלד, זה מאנשי הציבור שכבר אין לנו כאלה, באמת, אין לנו הרבה כאלה. הסיפור של הבדואים בצאלים, כך הוא כותב, החל אצל אשכנזי שאמר, והוא מצטט אותו, אני מכין צבא למלחמה, אני לא משטרה. וגם גנץ שאמר, הם אזרחי המדינה. הוא שר הביטחון עכשיו. כן, אולי ניתן לגנץ לנסוע שם עם הג'יפ. גם גבוה, נעשה לו קבריולט שיצא החוצה. אז איך אפשר לצפות שזה ישתנה אם זה רוח המפקד? אנחנו לא מצפים, אנחנו רק מתלוננים פה. כן, טוב, ונעמי ברנר היקרה שגרה בגוש הציון, וגם צופה שלנו כבר הרבה זמן, גם היא שלחה טור מאוד מעניין על זהות יהודית, על חיבור, ואיך אומרים? דופקים על השולחן פה, לא פריירים, הנה. שלום, אני אתמול הסתכלתי בתוכנית באולפן הפתוח, ואתה בוז אמרת שלמה אנחנו צריכים להגיד שאנחנו צודקים, צריך לעשות ולא לחשוב ולהסתכל לארצות הברית או לאירופה, אנחנו צודקים ואנחנו צריכים לעשות. תמיד יהודי היה צריך להיות הכי טוב מכולם, גם במקצוע, גם בהתנהגות, הכל. וצריך תמיד היה להצטדק. אני, באמת, אני צודק, ועשיתי את זה ככה וככה, וזה לא עבד. אז עוד פעם, לא צריך להצטדק. צריך להגיד רק את האמת. ומה האמת? ההיסטוריה, המשפט בינלאומי, הדת, הכל אומר שאנחנו צודקים, אז לא צריך להצטדק, רק צריך להגיד את האמת. פשוט. אהבתי. מהגולה, ראתה, במילים אחרות. חייב להגיד שאהבתי. כן, תשמע, לא, היא יודעת מה כתוב בתורה, כן. היא יודעת מה המקורות שלנו, היא ומשפחתה ומי שבטח היה בסביבתה נלחם כדי להגיע לארץ כן. שלנו, ברח משם,
ופה זה שלנו, ובאים ואומרים לנו, לא, זה לא, אנחנו נגיד לכם מה שלכם. ואני חייב להגיד שהאנשים האלה, הם עושים את העבודה, כי כשאתה מגיע ממקום כזה לדיון, זאת אומרת, שאתה רוצה להתחשב על המשפט הבינלאומי, או שאתה הולך לטראמפ ומנסה להביא תוכנית, אם אתה, נקודת המוצא שלך היא קודם כל הזכות על ארצנו, מכוח הזכות ולא בזכות הכוח, זה נקודת המוצא שלך, כמו שאומרת, אנחנו צודקים. עכשיו בוא נדבר, עכשיו בוא נדון. אם זו נקודת המוצא שלך, אתה בא ממקום אחר לגמרי. ולדעתי, השמאל הישראלי איבד את התפיסה הזאת, והוא כל הזמן מחפש, הוא לא מאמין באמת שביקת הירדן, גוש עציון, זה שלנו. ולכן הדיונים מתחילים בנקודת המוצא. סבן מידע כותב, ריבונות ביהודה ושומרון, התרגשות, ריבונות בנגב ובגליל יש, ריבונות בוואדי ערה יש לכם, וריבונות ביפו, ולוד, ועכו, מדינת חלם, כך הוא כותב. מה עוד יש לנו כאן? בואו נרוץ בתגובות. אופיר יצחקי, ישר כוח ליהודי הציוני יקר, רן קר מבוזגלו. מתחבר לזה, יש לי אולי מחלוקות איתו פה ושם על דברים מסוימים, אבל אין מפגין שיש לו את הכוחות שיש לו. פעיל חברתי, אין, לא קיים, בטריה זה משהו שלא נגמר. לא נגיד עכשיו שמות של חברות של בטריות, אבל כולם מכירים את הפרסומות. אז רן קר מבוזגלו, בקטע הזה צריך לומר, האיש לא נגמר ונלחם את המלחמה של כל העולם. ואי אפשר כבר להגיד שזה פעם אמרו לייקים, זה לא זה. מפסיד כסף, יש לו עסק באשדוד, לא כל המתאר. רק מילה על המגיב שאמר, בואו, אל תתרגשו מריבונות, זה אין ריבונות. מילה. מילה, אם אין לך הבנה והכרה בזה שכל הארץ היא שלנו, ואתה לא מאמין בזה ולא פועל ליישם את זה, אז גם הדרום והצפון לא יש. אליך, שלומי שאול, עם הטור הבא והמעניין ששלח אלינו, הנה. שלום לכם, אולפן הפתוח, שלום לצופים היקרים. אני רציתי לשאול מה באמת גורם לתקשורת ולצד השמאלי של המפה הפוליטית כל כך לשנוא את נתניהו ולהגיע לרמה של ללכלך עליו, על משפחתו, ערב ערב, בלי לשים מעצורים. הרי היו פה לא מעט ראשי ממשלה מהימין ולא ראינו כזו התנהגות חסרת מעצורים מהתקשורת ומהשמאל, ואשמח להחכים, תודה רבה. קול של שדרן. כן, יש לו קול. צריך לומר, אבל מה גורם? אי אפשר להפיל ככה. בוא נלך ככה, דיברנו על זה קודם. מה שגורם לשמאל לצאת מדעתו זה א', אף אחד כמובן מראשי ממשלות של הימין לא כיהן כמו נתניהו, ואף אחד לא ניצח פעם אחר פעם בלי שהצליחו להפיל אותו, שהוא לא מפנה יישובים. וגם עם זה לא הצליחו. בדיוק. וזה מוציא אותם מדעתם. תבין, מי שצילם את הסיר שלו, שלומי שאול. כשמזיזים למישהו את הגבינה, כשמישהו היה לו את הגבינה ומזיזים לו את הגבינה, זה מוציא אותו מדעתו. וזה מה שקרה לשמאל הישראלי ב-20 שנה האחרונות, ומבחינתם, מי שהזיז את הגבינה, זה נתניהו. אז מהגבינה הזאת נעבור לגבינה של דורון יער. הנה עוד טור, מעניין. שלום לכם. אני צופה בערוץ 20 כבר זמן רב, ורואה את כל המסרים בקשר ל... מערכת המשפטית, לפרקליטות, למה שהשמאל עושה, והרושם הוא שלא סופרים אותנו בכלל, פשוט לא סופרים אותנו, והרושם הוא שהשמאל מנצח לכל אורך הדרך, פשוט מנצח. אני לא מבין לאן אנחנו הולכים. אליעזר, מושב, זה שדה אליעזר, אני חושב. לא, הוא מושב אליעד. אליעד זה בגולן. אליעד, אז לא ראיתי. אליעד זה בגולן, אני מקווה שהוא לא מצלם תוך כדי נהיגה ושהוא עצר בצד. בסדר, אתה עכשיו באת לביטחון הפנים, תעשו קודם כל שיעשו במשרד הזה דברים אחרים. כל שיודעים על חסימת צירים, אבל בהתייחס לאמירה שלו. אנחנו, וצריך לומר את זה בגילוי לב, כל ממשלות הימין בשנים האחרונות הפסדנו, ועדיין מפסידים את המערכה על המשפט הישראלי, על מערכת המשפט. אנחנו מפסידים בו. אנחנו נתנו להם רק שקד, הכניסה, אולי התחילה להילחם ולהתחיל ניצנים של שינוי בנושא של מינוי שופטים, אבל אנחנו כבר 20 שנה לא פגענו בהגמוניה של השמאל על מינוי שופטים שממנים את עצמם ומגיעים מאותו בית גידול. וכן, דורון, אנחנו כרגע בהפסד, בפיגור 3-0. האם נדע לחזור מהפיגור הזה? אתה מבין קצת בספורט. זה לא קל, אבל צריך מישהו שיעבוד בזה. כרגע שר המשפטים שלנו... ספורט ישראלי, במיוחד כדורגל, זה בערך כמו בגץ. להבדיל, אבל כן. טוב, יעקב מחדרה, גם כן עם טור מאוד מאוד חשוב. הלאה טוב, בועז. חלק מאנשי השמאל באקדמיה תומכים בארגון ה-BDS ואף פעילים בו. את זה אנחנו יודעים ממחקר של דוקטור שחר גולן. איך ייתכן שמוסד אקדמי במדינת ישראל יעסיק פעילי BDS?
האם ישראלי, הפעיל בארגון אנטי-ישראלי, יכול להיחשב כבוגד? צריך להסב את תשומת ליבו של השר להשכלה גבוהה זאב אלקין לתופעה, להוציא את הפעילים האלה מהאקדמיה, לפגוע במוסדות המעסיקים אותם, ולהוציא את ארגון ה-BDS מחוץ לחוק. מה שאני חושב קודם שצריך להתרגל שיש שר להשכלה גבוהה, כאילו, הוא מזכיר לי. קודם כל, אנחנו עבדתי גם במשרד לנושאים אסטרטגיים עם השר גלעד ארדן, והוא ריכז את המאבק בנושא של ה-BDS. אז קידמו חוקים למי שיודעים להוכיח שהוא פעיל BDS, פעיל חרם על ישראל, שאפשר לתבוע אותו כלכלית ולפגוע בו. אז אם אתה יודע, אני קורא לך, אם אתה יודע על פעילים מסוימים שפועלים, אפשר להגיע אליהם, ובית המשפט לפי חוק ישראלי חייב לפגוע בהם. ולצערנו אמרנו על מערכת המשפט, אז גם מערכת האקדמיה הופקרה הרבה שנים. יש שינויים בזה, אוניברסיטת אריאל וכדומה, אבל עדיין עוד רחוקה הדרך מלהגיע לנחלה, לארץ הבטוחה וה... לארץ הבטוחה, ואם כבר אנחנו מדברים על הארץ הבטוחה והכל, אני חושב שיש עוד נושא שהוא חשוב, שאנחנו הזכרנו ריבונות גם שם. אין לנו שליטה, וזה שלנו, קבר יוסף, גלעד הדרי, שגר שם באזור שכם, צריך לומר. או בתנך, הנה התור שלו. היי, בועז גולן. אני נוהג במשך שנים לעלות לציינו של יוסף הצדיק בשכם. כאזרח אני נכנס כל כניסה בעצם בכניסה מאוד מאוד מאובטחת של כוחות הביטחון. מה שגורם להרבה חרדות בעצם אצל אנשים. ואני חושב שזה ביזיון שמקום שהוא בעצם שייך לנו, לעם ישראל, נקנה בעצם. אחד משלושת המקומות שנקנו בעצם בצורה החוקית וההלכתית על ידי עם ישראל. אנחנו צריכים להיכנס בעצם בפחד ובהבטחה מאוד מאוד כבודה של כוחות, כבדה מאוד של כוחות הביטחון. ואני חושב שהגיע הזמן לעשות שינוי ושהכניסות ליוסף הצדיק יהיו חופשיות כמו בעבר. חופשיות כמו בעבר, גלעד הדרי תושב אלון מורה. קודם כל, אני רוצה לנצל את הסרטון המקסים הזה ולומר, אני יצא לי להיות בקבר יוסף פעמיים. לכו לקבר יוסף. חד משמעית. זה חוויה באמת יוצא דופן יוסף הצדיק, שאפשר להעריך עליו הרבה בדברים, להיות בקבר שלו בשכם ולהיכנס דבר יוצא דופן. כל מה שאומר הוא צודק, אגב. היה לו דיון מקודם מחבר הכנסת דיין, גם, אפרופו שאלת הריבונות, גם קבר יוסף צריך להיכלל בתוך זה שיהיה חלקו לפחות בשטח ישראלי, ובטח שאנשים שמגיעים לשם יוכלו להגיע לשם בצורה יותר תדירה. אגב, ראש המועצה יוסי דגן עובד על זה, הוא חידש, מספר הביקורים בקבר יוסף עלה בצורה מדהימה, בראשי חודשים בדרך כלל עולים לשם, חוויה מדהימה, מחברת, שורשית, קצת מיסטית אפילו הקבר הזה, ובאמת מי שעולה לשם זכות גדולה, יש לפעול שיותר יהודים יעלו לשם, יותר יהודים יגיעו לשם. לפעול שיותר יהודים, קודם כל הפעילות ההסברתית, דיברת על זה בהתחלה שצריכים לבוא, זה הסברה. נכון. אתה לא רואה את מדינת ישראל משווקת את קבר יוסף. לא, ממש. אתה לא רואה אותה משווקת את מערת המכפלה, ההפך. אתה לא רואה אותה משווקת שום דבר. היא משווקת כותל הרפורמים. זה כן, זה יודעים לעשות הרעש. לצערי, אני חוזר ואומר את הדברים האלה. אין כאן שיווק אמיתי, ומערכת החינוך לוקה בזה, כי בדיוק כמו שאמרו, ואמר ובצדק, גלנט, הדבר הראשון שעשה, שנכנס למשרד החינוך, שלפחות שלוש פעמים, אני חושב, בשנה, יגיעו לירושלים, תלמידי ישראל, חובה... ממש גדעון סער גם. חובה, חובה, גדעון סער היה שר חינוך נפלא, זה לא יקחו לו. היה שר חינוך נפלא, גלנט מתחיל מצוין, אבל אותו החובה, מערת המכפלה. אותה החובה, עכשיו, למה לא? למה לא מערת המכפלה? למה לא קבר יוסף? אני אגיד לך למה לא. כי פחדנים, אנחנו פחדנים לקחת, זה מסוכן. אתה מבין? מסוכן לקחת תלמידים, זה בהוראות. גם משרד החינוך חסר פעם לסול ירושלים למקומות שזורקים אבנים. היה בתקופת בנט, לא מזמן זה היה. כן. אנחנו פחדנים. מה זאת אומרת לא לסייר בירושלים תלמידי ישראל? כי אנחנו חוששים לחיים שלהם. בירושלים! אתה קולט שטראמפ מחר בוושינגטון, אל תסיירו. חד משמעי. אנחנו... וצריך ואפשר להכניס למערכת החינוך ביקורי חובה גם במערת המכפלה. הקבר יוסף הזה עוד קצת יותר מורכב, אבל אפשר לעודד בהרבה את מה שעושים. אני חושב שהחובה שצריך קודם כל, לקחת את חברי הכנסת, חובה עליהם לבקר במקומות האלה. אני מודיע לך שיש חברי כנסת שלא היו בקבר יוסף. חד משמעי. ויש חברי כנסת שאין להם מושג מערת המכפלה. מעולה.
צודק. זה אמיתי, אתה, אתה יודע את זה. נכון, ברור. אז קודם כל נתחיל מזה. נבחרי ציבור גם צריכים איזה רף מוזר, וזה בכלל לא הדיון עכשיו לשאול האם הם צריכים תואר אקדמי, כי כל ילד מסכן שרוצה להגיע לאיזה תפקיד או עבודה, צריך תואר אקדמי וזה, אבל במדינת ישראל, מחבר כנסת עד ראש ממשלה לא צריך. נכון. נבחר ציבור, יש איזו הגדרה כזאת. אז למה לימודים אקדמיים צריך את 100,000 שקל האלה, כל מי שרוצה ללמוד כמו זה? זה בכלל דיון ששווה פעם. או כולם שווים, אבל ברגע שזה מתחיל משם, לא יודע. לא יודע. צריך לבדוק האמת, איזה תעודות יש לשרים שלנו פעם. לא שזה כל כך מעניין, אני לא מאמין בזה, אבל זה לא העניין. אבל צריך את הדברים האלה. טוב, חברים, אני רוצה להזכיר לכם שנמשיך ולשלוח לנו, כמו שאני רואה שכבר שולחים לנו כאן לוואטסאפ סרטונים, גם למחר. התורים שאתם רוצים שתדברו עליהם, אפשר לשלוח גם היום, גם במהלך היום, מחר, ענייני היום, תמיד אקטואלי. אנחנו גם לפני התוכנית ממש מכניסים סרטונים חדשים שמגיעים. נצלו את זה, הבמה כאן שלכם, התוכנית היא כאן בשבילכם, וגם אנחנו כאן בשבילכם. נועם סלע, תודה רבה. תודה לך, תודה לצופים. תודה לכל מי שהיה כאן היום, במיוחד לצופים שלנו, והכי הכי כיף לסגור תוכנית מירושלים, בירתנו הנצחית. לילה טוב, המשך צפייה מענה. לילה טוב.